חזרנו לעוד סרטון. עוד סרטון שלו, זה העניין. אם יש לה גודל שלו. אני אבדוק בחנות אופניים. אם יש אופני שיווי משקל, זה שווה להשקיע. אתה תצלם אותי? כן. רגע, נמחוק את זה. לא כל אחד, דיברנו על זה, נכון? דיברנו על זה. לדעתי, ליאם. די, מספיק. אם אני אעשה משהו ואני אגיד לך, תצלם אותי, נכון? תמיד אני מבקש ממך רשות לצלם אותך, נכון? ואני שולחת רק להורים, ליאם. למה? אמרתי לך? כי זה להורים זה הכי חשוב, וגם אני לא אשלח, זה פרטיות שלך, אני לא אעשה דברים ש... הוא צלם אותי שאני ישנה. לא. מה זה? זה בטח, זה לא... מה? זהו. באמת תודה רבה על הכל. רגע, שבוע הבא רגיל בלי נדר? כן. תגידי לי, בחופש הגדול איך זה עובד? בחופש הגדול את זה? כן, יולי גם פה. אוגוסט נראה. אבל אנחנו באוגוסט גם. יולי אבל כן. טוב, אז אני אראה בקטנה ואני אראה איך זה. טוב, ביי ליאם. ביי. אני אשלח להורים את מה שעשית, שזה דברים טובים. תודה רבה. הרבה טלפון שאני חייב לפצל להוות. דקה.